שלום לכולם, היום אנחנו נכין דג אדום עם פלפל אדום ועגבניות שרי, וחצי המתכון שלנו יהיה שימוש בכל הירקות האלה לכבושים תוצרת בית. אז בואו נתחיל עם הדג. דג זה בעצם החלבון מן החי הכי בריא שיש. כשחותכים פלפל לרצועות פשוט מחפשים את הפאות הישרות, ולאט לאט חותכים את כל הפלפל. בצורה כזאת מאוד מאוד פשוט לחתוך את הפלפל לרצועות. אני בכלל מאוד ממליץ שכשעושים תבשיל של בשר או של עוף או של דגים, להכניס פנימה המון ירקות. באופן הזה הירקות מקבלים את כל הטעם של הבשר או של הדגים, וזו דרך נהדרת להשאיר את האוכל ואת התזונה בירקות. בואו ניקח קערה גדולה ונכין את משחת התבלינים של הדג. נתחיל בשמן זית, פפריקה, אני משתמש בפפריקה מתוקה, כפית קורקום, מלח פלפל. למשחת התבלינים שלי אני רוצה להוסיף עוד איזה טוויסט קטן, הוא בעצם לימון פרסי, שזה נותן חמיצות מעודנת ומאוד מעניינת לתבשיל של הדג. ככפית לימון פרסי לקטוש לתערובת, אני מוסיף את הפלפלים האדומים, את עגבניות השרי, את הבצל ואת נתחי הדג. ועכשיו פשוט מערבבים את הכל ביחד היטב. שימו לב שזה כל התבשיל. המון אנשים מפחדים מדגים, חושבים שזה נורא מסובך, מורכב להכין דגים, אבל בעצם להכין דגים זה מאוד פשוט. קצת תבלינים, להוסיף כמה ירקות, ולתנור ב-200 מעלות כ-30 דקות, עוד שהדגים שחומים ומוכנים. בזמן שהדג בתנור, נקצוץ קצת בצל ירוק כדי להגיש אותו ולקשט. מכל שאריות הירקות שיש לנו, נכין חמוצים. היתרון בחמוצים תוצרת בית, זה שהם בדרך כלל מכילים הרבה פחות מלח, מכילים חומרים איכותיים, ומכיוון שאנחנו שומרים אותם במקרר, אנחנו לא צריכים הרבה חומרים משמרים כמו שיש ברוב החמוצים הקנויים. פלפל אדום, ניקח את שאריות הבצל ירוק, ונחתוך אותם לאצבעות באורך של בערך 4 סנטימטר. ניקח קצת פטרוזיליה, נקצוץ אותה באופן גס, נוסיף את מיץ הלימון, שמן זית, פלפל, מלח וכמובן קמצוץ מהלימון הפרסי שלנו. נעביר את החמוצים לצנצנת ונשמור אותה במקרר. גם חמוצים זה דרך נהדרת להשאיר את כמות הירקות בתזונה שלכם. חטיף מצוין לאכול מתי שרק רוצים, ואפשר לשמור את זה במקרר שבוע שבועיים וליהנות מכמות מוגברת של ירקות. בואו נבדוק את הדגים. איזה יופי. שחומים וכהים. כל דג לבן מתאים לתבשיל הזה, בורי, לברק, מוסר. אנחנו בחרנו היום בבורי, ונקשט לפני ההגשה עם קצת בצל ירוק. אני מאוד אוהב להגיש את הדגים בתבנית למרכז השולחן, שכל המשפחה יכולה ליהנות, ובוודאי שנשארו חמוצים להמשך השבוע, שיהיה בתאבון.